משלמים ומשתיקים. האם דמי שתיקה הם הדרך החדשה להתמודד עם עבירות של תקיפה מינית? השבוע חשפנו כאן את דמי השתיקה ששילם בנק הפועלים לעובדת בחירה שהוטרדה על ידי המנכ"ל הפורש ציון קינן. לפני כמה שבועות נחשפה פרשת תשלום דמי שתיקה ששילם דוידי פרל, מי שכיהן כראש מועצת גוש עציון, לאישה שהתלוננה על הטרדה מינית מצידו. תשלום דמי שתיקה הפך לפרקטיקה רווחת בפרשיות מין. את מי זה משרת? את המתלוננות, את החברות החזקות שדואגות לשמן הטוב, אולי בעיקר את המטרידים. והאם נכון באמת להשתיק פרשיות ולא לפרסמן למען יראו ויראו? איתנו חברת הכנסת רויטל סואט, עורכת הדין רויטל סואט מן המחנה הציוני, עורך דין ציון אמיר, יהודית שילת, מנהלת פורום תקנה, ודנה פוגץ', מומחית לזכויות נפגעי עבירה מהקריירה האקדמית אונו. אני רוצה לשאול אתכם באמת, נתחיל איתה חברת הכנסת סואט, כאילו העניין הזה של דמי שתיקה, להשתיק, זה כבר נשמע לי רק, כי זה בדיוק ההפך מהכיוון שאנחנו הולכות אליו. אם אנחנו שואלים מה עמדתנו העקרונית על הסכמים, אז חד ומשמעית, אנחנו נגד הסכמים, אלא במקרים מאוד מאוד חריגים. אבל אני בכלל לא רוצה לשאול האם אנחנו בעד או נגד הסכמים. הזווית הראייה שאני חושבת שאנחנו צריכים להסתכל עליה בלבד, היא מה טוב או לא טוב לאותה מתלוננת ספציפית. מה טוב ולא טוב לאותה מותקפת או מוטרדת מינית. האם היא רוצה בזה, חפצה בזה או לא. כי כשאנחנו מדברים על הסכמי שתיקה, א', זה נותן מין תחושה שמי שעשיר ויש לו כסף, בעל המאה, הוא זה שיכול לעמוד בזה. נכון, ולכן יש בזה תחושה מאוד מאוד לא נוחה. ולכן אני בכלל לא רוצה להסתכל על האספקט של ההסכם, שבעיקרון צריך להשתמש בו במקרים מאוד נדירים. צריך לגנות אותו ולהשתמש בו במקרים נדירים. אני רוצה לבוא ולהסתכל על המתלוננת, על המותקפת, על המוטרדת. לעתים יש נשים שלא רוצות להתלונן. כל מה שהן רוצות זה לכתוב פוסט בפייסבוק ולעשות שיימינג, וככה נאפשר להם. ויש כאלה שרוצות ללכת למשטרה ולהתלונן ולעמוד בבית משפט, וכך נאפשר להם. ויש כאלה שבאות ואומרות, לא, אני לא מסוגלת, בין אם זה נפשית, בין אם זה בכלל, אני לא רוצה, אינני רוצה. ואז כאן זה המקום בהחלט לבוא ולהכניס את עניין ההסכמים. אבל הסכמי שתיקה כשגרה, כשאנחנו נמצאים במאבק תרבותי, כשאנחנו נמצאים בשינוי דפוסי התנהלות ותרבות של גברים, כשאנחנו רואים כל כך הרבה התקדמות בתקיפות והטרדות של נשים, ובפרט בחשיפה שלהן, בטח ובטח שאי אפשר לתת יד להסכמים כשגרה. יכול להיות שהם מפתים את הנשים האלה לשתוק בכסף, ואולי אם הם לא היו משלמים להם, הם היו כן מתלוננות? בוודאי, חלק גדול מהנשים האלה נמצא תחת מערכת חזקה מאוד של לחצים. חלקן בשלב הראשון לא מיוצגות בכלל, לא מיוצגות על ידי עורכי דין לדיני עבודה, שלא בדיוק מבינים את ההיבטים הפליליים. ואז כשמסבירים לה, כדאי לך לשתוק, כדאי לך לחתום על ההסכם הזה, כיוון שאת תקבלי את הכסף וזה ייעלם לך מהעולם, הן מתפתות לחתום על ההסכמים, ולפעמים כמה שנים מאוחר יותר, הן פתאום מבינות שעכשיו הם חתמו על הסכם, הן לא יכולות להגן על שמן הטוב, כי אסור להם לפתוח את ההסכם הזה החוצה. הן נמצאות בסיטואציה שהיא בלתי אפשרית. אנחנו שתינו נתקלנו במקרה שבו נפגע עבירה דווקא, ולא מדובר רק על נשים, שפנה לדרך שהיא דרך של השתקת עניין. כשהוא רצה לפנות אל הרשויות, כבר הייתה התיישנות על המקרה שלו. אגב, זה מה שקורה עכשיו עם בנק הפועלים, כמעט. אבל אני רוצה לשאול אותך, ציון, יש פה באמת בהרבה מהמקרים, לא בכולם, כי תכף נראה גם במקרים שזה אנשים. זה פה עניין, החברות משלמות את הכסף, זה אפילו לא הבן אדם שתקף מינית. הן משלמות עבורו את הכסף, והן קונות ככה את זה שלא נפגע שמו של בנק הפועלים, למשל, אגב, שבמקרה שלו הייתה פרשייה אחרי פרשייה. טוב, אני לא יודע, לא מציע להיכנס דווקא לעניין של בנק הפועלים, כי הוא קצת, לא, אם אני מבין את הסיפור, הוא טיפה שונה, כי בכל זאת שם היה דיון בפני נשיא בית הדין אדלר, שאמר, יכול להיות, אני לא יודע, אני אומר, הוא קבע, לא, מדובר באיש מאוד רציני, בוא, אנחנו לא נזלזל בו. איש רציני שאמר, לא התרשמתי שהייתה, אבל זה לא הדיון. אני חושב שהדיון, דווקא מה שאת רוצה, עניין אם טוב להשתיק או לא טוב להשתיק, בהקשר הזה, ומי צריך לשלם או לא צריך לשלם, זאת שאלה משנית. כמו שנאמר כאן לפניי, אני מציע לראות עוד זווית אחת של העניין. זה בסדר, זה אסור להטריד וצריך לחשוף את זה כשצריך, וכשאפשר וכשיש תלונות ויש מתלוננים ויש חשודים ונעמיד לדין את מי שצריך. אבל אני מציע לזכור שיש
אני לא רוצה שנהיה פטרונים על כל אישה ואישה. אני מציע שלא נחליט בשבילה תמיד מה טוב לה ומה רע לה. לא. אני מציע להקשיב גם לקול שלה. הרבה מאוד פעמים נשים לא רוצות, כי הן לא רוצות לבוא, כי היא נשואה. נכון, אבל כי מה יש אתה לה ילדים אומר? קטנים. כי החשיפה היא נורא כי היא רוצה... אבל מה זאת אומרת? שמי שיהיה לו כסף, ישלם, ישתיק, לא יועמד לדין, ומי שלא יהיה לו כסף, לא יהיה לו כסף לשלם למתלוננת, גם אם היא מעדיפה את זה. אני מסכים איתך. למה שאלה דווקא לעניין הזה? מי שיש לו כסף לוקח עורכי דין טובים בדיוק, ויכול להצליח זה בדיוק מה במשפט. שרציתי אבל לומר. זה לא נושא שהוא מדויק, זאת לא שאלה שמדייקת אבל את אז אנחנו הסיפור רוצים הזה. להעצים את התופעה הזאת. אז אולי הפתרון צריך להיות אחר. אבל זה כמו לבוא ולומר תתייחס שאנשי לזה. עסקים גדולים או נאשמים חשובים, יש להם יכולת כלכלית גדולה, ואז הם זוכים לצדק יותר משובח, או לרופא טוב יותר, וזה נכון, זה קורה במציאות. לכן זה לא הדיון. בסופו של דבר אני מציע שאנחנו לא נהיה לא פטרונים, ולא שתהיה לנו איזשהו מונופול על האמת. אותה אישה שחתמה על הסכם כזה, מכל הסיבות הטובות ואולי גם הלא טובות, החליטה להגיע להסכמה מסוימת שהביאה את הסיפור הזה לגמר. אני שמעתי אישה לא מזמן, אני כמובן לא אזהה אותה, אבל אישה רצינית מאוד וחשובה, שלא רצתה להביא את הדברים האלה לדיון. הייתה שופטת כזאת. לא, אז עלה לראשונה הדיון. נכון, הייתה האם שופטת. שופטת שהותקפה מינית וסירבה להגיש תלונה. תקשיבי לזה. ואז באו אנשים ואמרו, איך את לא מגישה תלונה? אבל זה בדיוק נכנס לאותו מקום שבו בהחלט צריך לבחון את עמדת האישה. זה בדיוק העניין, שיש הרבה מאוד נשים שלא חשודות, לא בחוט שדרה רופף, ולא חוששות להתעמת או להתמודד, ועדיין אין להם עניין שיתגוללו עליהם. לא בבית משפט, ולא בתקשורת. שהעניין הזה ייחשף לפניהם, ולכן ההסכם הזה הוא צינור לשחרר איזשהו קיטור, והוא לגיטימי, הוא כלי לגיטימי במקום שאתה מדבר מתאים. ככה, אני זה לא אומרת נשמע שהוא לא לגיטימי. כאילו רגע, שאתה חברת נותן אותו הכנסת סואד, באופן... רק שנייה. רגע, יש לא פה כעניין רווח, עוד כמקרה חברת קיצון. הכנסת סואד, סליחה, יש פה עוד אנשים שעוד לא דיברו, אני מבקשת לכבד את האנשים. לא, אני מדברת כי יש לי היבט נוסף, ואילו הדברים היו זהים לדברים של הגברת סואד, לא היה אכפת לי שתמשיך לדבר. אני חושבת שצריך איזשהו מבט יותר רחב על הסיפור הזה, שקוראים לו בטעות דמי שתיקה. כי זה סיפור שבאחוזים רבים מאוד הוא פיצוי, הוא דמי פיצוי. אבל הוא גם שתיקה. לא, הוא דמי פיצוי. סדר הגודל... דוד דיבר שילם דמי שתיקה. אני מבקשת שלא נתייחס לשום סיפור ספציפי. תראי מה שאת עושה עכשיו. מאיפה החלטת שמישהו שילם דמי שתיקה? אנחנו יודעים... הוא לא הכחיש. אגב, הוא התפטר מתפקידו. הביטוי דמי שתיקה הוא סוג של שיפוט של מה שנעשה שם, והוא השיפוט של אנשים מבחוץ מנקודת המבט שלהם. אני יכולה להתייחס לסיפורים דומים לזה, שאני מכירה אותם, שהם בפירוש פיצוי על נזקים שנגרמו לנפגעת, שהם הוצאות על טיפול, שהם חוות דעת מקצועיות על מצבה הנפשי, שכל חוות דעת כזאת עולה כסף, שהן הערכה מקצועית של טיפול שיכול לארוך עוד כמה וכמה שנים, ואפשר לכמת את הנזק הזה בכסף ולשלם את הפיצוי. לקרוא לזה דמי שתיקה, זה מראש לתת לזה את הצבע הרע, שבו אנחנו עושים הסכמים אפלים, או מישהו אחר עושה הסכם אפל. מדובר לעתים קרובות מאוד. תראו, הרי מה הסיפור של בנק הפועלים? למה זה התפוצץ ככה? כי כשמדובר במיליונים, אז זה באמת כבר נשמע קצת אחרת. אבל כשהם לא דיווחו, שזאת הנקודה המרכזית. אבל כשמדובר, זה סכומים שכל אדם בתחום המקצועי הזה יכול לעשות חשבון ולהבין איך נוצר סכום כזה, ולהבין שהסכום הזה הוא בפירוש פיצוי ולא דמי שתיקה. אז זה שאחר כך גם שותקים, זה האינטרס של המתלוננת. תשימו לב שהחוק למניעת הטרדה מינית הוא הישג חברתי יוצא מן הכלל. להציף את העובדה תקיפה בוודאי, הטרדה כולל מילולית בוודאי, ואפילו הדיוק המיוחד עם הקטגוריה המיוחדת של מרות וסמכות היא ביטוי של רגישות מפעימה של אנשים שהבינו שצריך ליצור פה את הסוגה המיוחדת הזאת בחוק. אבל מתברר שהחוק מתקדם מאוד, המערכת לא מתאימה לו.
עובדה היא שכ-90% מנפגעות תקיפה מינית לא מגיעות למערכת הזאת. אז יש חקיקה שרוצה לתת להן הגנה, ובעזרתה של עורכת הדין דנה פוגץ' התקדמה חקיקה בתחום של שמירה על זכויותיהם של נפגעי עבירה, אבל המערכת לא מתאימה לחקיקה הזאת. אני לא מבינה מה לא מתאים. מערכת הדין הפלילית לא מתאימה. רינה, אני אגיד לך מה שגברת יהודית אומרת, ואני מסכים לגמרי. הניסיון לפתור כל בעיה מהסוג הזה, או במשטרה או בבית משפט, זה לא חזות הכל, וזה לא הצינור היחידי לפתרון בעיה. לא, זה גם הצינור הקשה יותר. אולי הוא צינור יותר קשה. רוצות להגיע לשם ולעבור את התהליך הזה. משפט אחד. הרי אנחנו עוד לא השרשנו בחברה שלנו את ההימנעות מהטרדות. הרי יש הטרדות על כל צעד ושעה, לצערנו. אז אנחנו רוצים איך אנחנו נשריש את הערכים האלה, אם לא נפרסם. לשלם 6 מיליון שקלים זה די מפחיד ודי מרסן. אבל זה בשקט. מה מרסן? לא שלהם שזה נשמר בתוך התאגיד, שזה נשמר בתוך הבנק, שזה לא מדווח לבנק ישראל. ואם זה קורה במשרד הפנים ישלם, הוא לא ישלם. רק שנייה, סליחה. בהסכמים האלה, השאלה הראשונה היא מי משלם. אם משלם הפוגע בעצמו... לא, השאלה הראשונה היא מה רצון המתלוננת. בוודאי, מה היא רוצה? אבל לשאלת הביקורת הציבורית, השאלה הראשונה היא מי משלם? אתה הפוגע, שזה לגיטימי, היא יכולה לתבוע ממך גם 10 מיליון אם אנסת אותה. זכותה להחליט באיזה אופן היא רוצה, באיזה סכומים היא רוצה לפצות את עצמה, ואם אתה יכול לשלם, אז אתה משלם. אבל אם גוף אחר משלם... רק אם זה בא עם שקט לצידו. אני לא מדברת על פתרון, אני מדברת על לגיטימיות. רק אם זה בא עם השתקה. רק אם זה בא עם השתקה. אבל רינה, אם זה לא בא עם השתקה, זה לא מעניין אותי. ההשתקה מדאיגה אותי. הפתרון צריך להיות, לכן, פתרון של במקביל להשתקה כן ליצור חובת דיווח. כי הבעיה עם פרשת בנק הפועלים היא לא במתלוננת שהסכימה להסדר, היא הבעיה עם הבנק שלא דיווח את זה לא לציבור, בין השאר אני כלקוחה של בנק הפועלים הייתי רוצה לדעת שעל זה הולך הכסף. אם את תקבעי חובת דיווח, באותו יום המנגנון הזה לפתרון הבעיות הגדולות האלה, עוד הורדת עליו גרזן, ואימת את המנגנון הזה. אתה רוצה שהבנק שלך שגובה ממך עמלה... זה כספי ציבור, זה לא הבנק שלהם. זה הציבור שלהם. אוקיי, לא משנה, זה יותר גרוע. אתה רוצה שהכסף ילך להשתיק נשים שהוטרדו על ידי המנכ"ל? ממש לא, ממש לא, אבל זאת... ואתה לא תדע מזה? ממש לא, אבל זאת סוגיה אחרת. אני רק אומר, במישור אבל אז זה לא בסדר. אם הבנק משלם על דברים כאלה, אני יודע שהוא שילם. מתוך דבר, מסמך אחד ויחיד שיש בפנינו, זה אותו פסק בורר של השופט אדלר, שאמר, לא בשביל זה אנחנו משלמים, אנחנו משלמים על אותם תנאי עבודה קשים ונוראים בקזחסטן. אני רק אוסיף עוד משפט, אולי זה לא נכון, אבל זה מה שכתוב. כשמקיימים משפט, זה לא רק... כשמנהלים משפט נגד עבירה, עורך דין אמיר, כשמנהלים משפט נגד אדם מסוים, זה לא רק כדי להעניש אותו, זה גם כדי להראות לכל האנשים. נכון, הלוואי שזה היה קורה. למי שעשה ככה. אני רוצה רק רגע, אנחנו מנהלים פה שיח, הוא עם הרבה מאוד רב דעות, אבל אנחנו באיזשהו מקום, גם בשיח שלנו, נותנים לגיטימציה בכלל להסכמים האלה. ובואו נשים קודם כל את הדבר על השולחן. ההסכמים האלה צריכים להיות בשוליים. הם צריכים להיות רק נקודות קיצון. כי בסוף, ציון, אתה עלול להגיע למצב... אבל מי זה סליחה, אנחנו מדברים רק על עבירות המין. אנחנו מדברים על עבירות מין. בעבירות מין מתוקף העניין יש ניצול. הסכמים כאלה בדרך כלל... סליחה יהודית. בדרך כלל, בתיקים האלה, בדרך כלל, זה תמיד כשיש יחסי מרות, בדרך כלל זה ההסכמים. סליחה, ציון. סליחה. את מזדעזעת מהסכמים. סליחה, ציון, תן לי לסיים את הדברים שלי ואני אשמח לשמוע אותך. ולכן אנחנו צריכים קודם כל לומר, זה במקרה הקיצון וזה במקרה החריג, זה דבר ראשון. ואז גם כאשר אנחנו באים ובוחנים ורק את רצונה של המתלוננת, ואך ורק את מה שהיא חפצה בו, גם פה צריך להבחין בין מקרים שאנחנו מדברים על תאגיד חזק, על חברה ציבורית, שיש לה גם חובת דיווח, לבין אדם פרטי או חברה אחרת, או משהו שהוא קצת יותר עם עמדת חולשה, כי בסוף אנחנו גם בניואנסים. אז זה מקרה הקיצון. אני לא מציע... מקרה הקיצון הוא לא הסיטואציה של ההסכמים, אלא ההסכמים הקיצוניים. יהודית, צריך להיות בנקודות קיצון, רצון המתלוננת. חשוב לומר דבר אחד שקשור להסכמים. אני לא מציע להזדעזע מההסכמים האלה, כי הפרקליטות
שמייצג את המדינה ואת האינטרס הציבורי, עושה את זה 90% כל יום. לצד הרשעה. לצד הרשעה, בעסקאות טיעון, בעסקאות כל יום טיעון. עושים שם לצד הליך. הסדרים שלפעמים הדעת מתקוממת כנגדם בכל סוגי העבירות, אז זה חלק, זה מנגנון. מפרסמים את זה. לפעמים מתפרסם יותר, לפעמים קצת אבל זה גם פחות. לצד הליך פלילי. הכל אבל זה מתפרסם, תנאי חשוב אני שזה מסכים איתך, מתפרסם. אבל זה מנגנון. אני רוצה לדעת אם מישהו משלם כסף שהוא אני עבר רוצה לשאול עבירה אותך במדינה. שאלה, אני מסכימה. רינה, אם אדם לא משלם את זה מכיסו, אני האם את מסכימה. באה ואומרת, אני לא מעוניינת שבתוך המשפחה שלי יתפרסם משהו בהליך שמתנהל בבית משפט לענייני משפחה. זה לגיטימי? ודאי שזה לגיטימי. כי את אגב, לא... אני לא אומרת שזה לא לגיטימי, אני שואלת אם זה טוב, זאת השאלה שלי. ברור שזה לגיטימי. כשהמערכת תהיה אני שואלת אם אידיאלית. זה טוב שאנחנו בעולם- הולכים לכיוון בעולם- הזה. בעולם אידיאלי... כשהמערכת תתייחס יפה לנפגעות עבירה, לא יהיה צורך בהסכמים. כשאנחנו רואים עדיין בשנת 2016 שנפגעות עבירה מוכפשות בתקשורת והמשטרה לא טורחת אפילו לצאת החוצה ולומר מה באמת קורה, אני חושבת כיוון שהם מקבלים. המשטרה לא מדברת זה לא רק המערכת. עשינו דרך ארוכה בכיוון הזה מאוד, כולם עשינו. ואנחנו כל עדיין לא הצדדים. במקום. נכון, ואסור לגרום לכך שיפתח לנו פתאום איזה אפיק כזה של הסכמים כבשגרה כהשתקה. אני רוצה לשאול אותך, אצלכם בפורום תקנה, זה תופעה רווחת? מה, ההסכמים? כן. לא, לא תופעה רווחת הסכמים, אבל אנחנו בהחלט רוצים לעמוד על זכותה של נפגעת, כשברור שיש נפגעת, שהפוגע גם ישלם את הפיצוי המגיע לה להוצאות שקשורות בעניין הזה. זה לא הסכם מאז השתקה שפורום מבחינתנו, תקנה- זה מבחינתנו לדרוש את מה שמגיע לה. מאז, בלי קשור, לא קשר להשתקה, זה דבר אחר. נכון. פיצוי שאין אז לצידו את זה אני השתקה, מייצגת פה. פיצוי שאין לצידו השתקה הוא דבר אחר לגמרי, זה כמובן. לא, אבל זה- אתם זה- פונים זה למשטרה? לא- זה לא מדויק, בפורום תקנה... אתם מאפשרים למתלוננים להגיע אנחנו לא למשטרה? פונים למשטרה כי אנחנו לא הנפגע. יהודית, אבל אנחנו בפורום תקנה, מדווחים, על יש פי לנו מנגנון מסודר, חוקי, שהוא דיווח ללשכת היועץ המשפטי לממשלה על כל תלונה שמגיעה לפורום תקנה ויש בה היבט פלילי. אנחנו לא מטפלים בשום תלונה כזאת, אלא אחרי שאנחנו מדווחים, ולשכת היועץ בכל המשפטי המקרים? לממשלה, בכל המקרים שיש בהם היבט פלילי. ואחרי מי שאנחנו... מחליט אם יש היבט פלילי או אין היבט פלילי? אז אוקיי, בסדר. מה הרבותא בכל אז- המעורבות שלכם? היבטים אתיים. אז יש היבטים יכולים להיות נורמטיביים היבטים שקשורים לחברה הדתית, שהם לא חלק מהמקובלות בחברה אחרת. בחברה אחרת כל מיני התנהגויות פרל יכולות אתם להיות רלוונטיות. דיווחתם גם? כן. לשכת היועץ המשפטי לממשלה הוציאה לכם הודעה לעיתונות שפורום תקנה דיווח על תלונה שהגיעה בעניין הזה. הוא סירב לבוא אליכם לדיון. אני רוצה להדגיש את המרכיב הזה בעבודה של פורום תקנה, כי הוא מאוד חשוב, הוא נותן לו את הסמכות הציבורית בעצם. לשכת היועץ המשפטי לממשלה מקבלת דיווח מסודר, אוקיי. ומאחר ואת שאלת מי קובע אם יש היבט פלילי, חברים, אנחנו אז צריכים אנחנו לסיים. לפנים משורת אנחנו הדין צריכים מדווחים על לסיים. הכל, ואחרי שהיא מודיעה לנו שהיא לא מונעת מאיתנו להמשיך את הטיפול, יהודית זאת שילת. אומרת שהיא לא יכולה להמשיך בעצמה, אז פורום תקנה ממשיך את כשאני הטיפול. מתלונן אומר, אני לא רוצה ללכת למשטרה. אני רוצה ברור, שתגידו אחרת הוא מזל הולך טוב למשטרה לעורך והוא לא דין. מגיע אלינו. מזל הודעה טוב לעורך חשובה. דין. מזל טוב לעורך דין ציון אמיר, יש לו היום יום הולדת. מזל טוב. אנחנו לא שואלים בן כמה. תודה רבה הפעם לכם, זה עגול, תודה רבה זה לכם. טיפה לפני ה-50.